אנימליקס, מהפכה בגידול עופות. בכל דקה שעוברת, תעשיית בעלי החיים בכלל ומשקי הלולים בפרט מאבדים אלפי דולרים. דמיינו טכנולוגיה שיכולה להפחית את ההפסדים, לשפר את בריאות העופות ולנהל את תהליכי הגידול בצורה יעילה, שקופה ורווחית. אנימליקס לא רק חולמת על זה, אנחנו הופכים את זה למציאות. נעים מאוד, שמי אריאל הרמן ואני המנכ"ל של חברת אנימליקס. בעולם שמאבד מיליארדי דולרים בגידול לא יעיל, אנחנו יצרנו מהפכה. מערכת AI חכמה שמנטרת, מנתחת ומשפרת כל היבט בגידול עופות. האתגרים בענף גידול העופות מרובים. אובדן של כ-20% מהפוטנציאל התפעולי בכל מחזור גידול. עלויות מזון מבוזבזות, המגיעות לכדי 70% מההוצאות התפעוליות. עיקר הסיבות לניהול תהליכי גידול לא יעילים הם בעיקר מחסור חמור בכוח אדם מקצועי. אין יותר לולנים, ואנשי מקצוע מנוסים אשר יכולים לעקוב ולהתריע על מצב הגידול אינם נמצאים. כוח האדם אשר כן נמצא בשטחי הגידול אינו זמין ונוכח, ואינו מלווה את כל התהליך. גם מערכות הניטור המותקנות כיום בלולים אינן מספקות. הן מתארות את המצב האקלימי השורר בלול, אך לא מוודאות כי הציפורים או החיות גדלות במצב אופטימלי. הפתרון, אנימליקס, מערכת חכמה לניהול וגידול עופות. אנימליקס היא מערכת מבוססת בינה מלאכותית, אשר מזהה ומנטרת את המצב בלול בכל רגע נתון, ומציגה את הסטטוס האמיתי של הגידול, ומתריעה מפני האנומליות המתרחשות בו. כך יכולה המערכת לפעול ברציפות ולאורך זמן, 24/7, לנטר ולפקח ולהציג מסקנות איכותיות בזמן אמת. המערכת, אשר משתמשת בציוד קצה זול ובמצלמות פשוטות, מבצעת ניטור עקבי של הלול, של הלהקה ושל הפרטים בלהקה, ומסיקה מסקנות לגבי איכות הגידול. המערכת מנטרת את משקל העופות, המחלות ושינויים בדפוסי ההתנהגות בקרב הלהקות. גודל השוק של אנימלי פונה לכל צורות הגידול ולכל החיות בתעשייה. אנימלי פונה לשוק הפטם בהתחלה ומסמנת אותו כאחד שכזה שאפשר להתחיל בו. גודל השוק מונה כמיליון בתי גידול, לולים, ומסתכם ב3 מיליארד דולר שנתיים. אנימליקס פונה לשחקני התעשייה הגדולים בעולם, אשר כל אחד מהם מנהל עשרות אלפי לולים בשנה. מודל ההכנסות של אנימליקס מבוסס רישיונות SAS, רישיון שימוש לכל בית גידול, לכל לול. אין עלויות התקנה גבוהות, וחיסכון צפוי של אלפי דולרים בכל מחזור גידול ללולנים. חברת אנימליקס בעיצומה של תוכנית פיילוט עם חברת גרנות, שחקן אינטגרציה משמעותי כאן בישראל. התוכנית כולה ממומנת על ידי גרנות לאחר שהשתכנע כי מדובר בפריצת דרך טכנולוגית משמעותית, אשר יכולה לסייע לניהול נכון של הלולים. חברת גרנות בחרה באנימליקס מבין 15 חברות סטארט-אפ שונות כדי להתקדם איתה ולהגיע אל פתרון טוב ומלא. אנימליקס אינה רק חברת טכנולוגיה, אנו שותפים במהפכה חקלאית שתשנה את עתיד הייצור המזון העולמי. אנחנו מגייסים 1.5 מיליון דולר כדי להאיץ את הפיתוח, להרחיב את השיווק ולהגיע לכמה שיותר לקוחות. הצטרפו אלינו. בואו נהפוך את החקלאות החכמה למציאות.